יזכירו לו. שקט. אבל קרוב לפה, מורה, אני ממש תפה. לא, לא שואלת, לא נעים. היא לא משלמת 2,300, היא משלמת 2,100. אין מצב היום. דיברתי עם דוד, אומר לי, מה זה המחירים? השכירות? בשפרינצר, דירה 3 חדרים, 2,200. קטנה כזאת. פה זה תראה מה לעשות, זה עלו מחירים ב-30%. תציבו בתוך הפה. אבל הם ירדו עכשיו מחירי הדירות. ירדו? ירדו. אומרים שירדו. אז תמכירת שלך כמה שיותר מהר. מהצד שלי, מהר מאוד אני פה. תהי. מהר מאוד, תהי, כולם אני קוראים. ההיא הולך לך? כולם. יש איזה זוג שאנחנו במשא ומתן. גם זאת אני קוראים מהר מאוד. כולם אני קוראים מהר. תמכירי, תמכירי, זוב, יש לך כסף, תקני לך בית במיליון. קוטג'. מיליון 200, קצת לך, מה זה, 4 חדרים. אתמול הייתי ברחוב החשמונאים במוצקין. כולם המקומות. הם חדשים שם, אבל מה זה? 700,000.